שלום, אני אלי מאלי ביקורות וזאת הביקורת שלי. שלום וברוכים הבאים לעוד ביקורת שלי, והפעם אני עושה ביקורת על דמות בשם פיליפ ג'יי פריי מהסדרה פיוטורמה, הסדרה של מאט גרונינג מהיוצר של הסימפסונים, ופיוטורמה זה הסדרת בת שלו. כפי שאתם רואים, פריי מגיע בעיקרון עם כל מיני אקססוריס וזרים נלווים, ונתחיל איתם. נתחיל עם הדבר הזה, שזה סוג של חצוצרה לפי דעתי, עדיין לא סגור על זה. כאן ניתן לראות כל מיני לחצנים, אוקיי, של החצוצרה עצמה. פה סוג של מפוחית, מפוחית. מפה כנראה יוצא האוויר, ומפה הוא נושף את האוויר בפנים. זה עשוי מגומי קשיח, חוץ מהחלק הזה של איפה שהוא נושף, שזה גומי רך. כפי שאתם רואים, זה צבוע בצבעים די פסיכודליים, אוקיי, סגול, ירוק, ורוד, כתום זוהר כזה, הכל כזה עתידני ומוזר. אוקיי, בנוסף זה מגיע גם עם הרובה פייזר הזה, אוקיי, הוא די גדול, די שמן, יש בו כל מיני, יש כאן את האנטנה הזאת, אוקיי, אנטנה, איזשהו כבל כביכול שמחבר את החלקים אחד לשני, בצד השני יש לו פה כל מיני כפתורים וכל מיני טקסטורה של רובה, וזהו, עוד פעם, גם זה די קשיח, הוא עשוי מפלסטיק קשיח, וחוץ מהקנש הוא קצת רך, אוקיי? בנוסף זה מגיע גם עם קופסת אנשוביז האלה, של Angry Norwegian, שזה כאילו סוג של חברה בסדרה, גם עם ציור פה של הקפטן כביכול. עוד פעם, אין כאן הרבה מה להגיד, זה בסך הכל חתיכה בצבע כסף, צבעותה וכסף, עם פה קצת קשה לראות, אבל יש כאילו את הפתח של האנשובי שאפשר לפתוח את זה, קופסת שימורים. בנוסף, זה מגיע עם הפחית, אוקיי, של סלארם, שזה סוג של הקוקה קולה שהם שותים כאילו, בסדרה. גם זה מעוצב בסגנון של פחית, יש פה מלמעלה, את הפתח של הפחית שממנה פותחים. זה בסך הכל, עוד פעם, חתיכת גוש פלסטיק עם מדבקה עליו, שלצערי המדבקה כבר מתחילה להתקלף, כפי שרואים פה, אוקיי? ועכשיו נעבור לגולת הכותרת, לדמות עצמה. טוב, קודם כל פריי, אוקיי? הוא די כבד, ממש כבד, הדמות יחסית כבדה, זה הכל עשוי מפלסטיק אחד קשיח, אין בו חלקים רכים, אין בו כלום. כפי שאתם רואים, הוא לבוש באותו לבוש של הסדרה, אוקיי? שזה החולצה אדומה, חולצה לבנה ומכנסיים כחולים. מאחורה יש לו את השם, את החתימה של מאט גרונינג, אוקיי? שזה של היוצר. ונתחיל עם הארטיקולציה. בגדול יש לו המון ארטיקולציה, וזה נורא נחמד, כי אפשר להציב אותו בכל מיני פוזות מגניבות ונחמדות. אוקיי? הראש מסתובב 360. אוקיי, ידיים, כל יד מסתובבת 360, אוקיי, כף היד עצמה מסתובבת, במרפק עצמו אפשר לקפל למעלה למטה, ופה בחיבור בין המרפק לזרוע יש אופציה לסובב גם 360, אוקיי, כנ"ל עם היד השנייה, הגוף מסוגל טיפונת לזוז ימינה שמאלה, לא יותר מדי, אוקיי? הרגליים גם 360, יש להם פה ציר, אוקיי? הברך אחורה וקדימה, ועוד פעם, החיבור בין הברך לשוק, יש אופציה להזיז את זה, לסובב את זה במקום 360. כף הרגל עצמה אי אפשר להזיז אותה, אין שום דבר שאפשר לעשות איתה, אוקיי? וזהו, דמות נורא נחמדה. החיסרון שלה שאני רואה זה שהדמות עצמה, אוקיי, מבחינת הראש, נכון, הסדרה היא דו-ממדית, ולהפוך את זה מדו-ממדית לתלת-ממד
זה קצת בעייתי, אבל פה הם לא הצליחו כל כך, והראש הוא לא כל כך מזכיר את הדמות הדמות המצוירת. זה קצת מוזר לי, הוא נראה כזה קצת הזוי, הוא לא נראה כמו בדמות המצוירת. הפרופיל שלו טיפה יותר טוב, אוקיי? כפי שאתם רואים הוא יותר דומה לדמות, כי כמובן שם בדרך כלל זה פרופיל מצויר, הפרופיל הזה והזה. עשו לו את הלסת, נכון שהמאפיינים הכי גדולים, אחד המאפיינים הכי גדולים של מאט גרונינג זה הקטע של הלסת הבולטת, אוקיי? אבל פה עשו את זה יותר מדי, ואז הוא ממבט קדמי הוא נראה כזה די מוזר, קצת קשה לראות במצלמה איך זה נראה. אני קיבלתי את הדמות עם איזושהי נקודה אדומה פה, של איזשהו פאק בצביעה, אבל לא נורא. וזהו, דמות נורא נחמדה, נורא חמודה, מומלצת, למי שאוהב את הסדרה או מי שבכלל רוצה כאילו לאסוף דמויות של מאט גרונינג. וזהו, אני אשמח לשמוע כל מיני ביקורות, טענות בעמוד היוטיוב שלי, אשמח אם תירשמו אליו. וכמו כן אני גם שייך לקבוצה בשם WTR Squad, שזה חבר'ה שעושים ביקורות לכל מיני מוצרים שונים ומשונים. קישור מופיע למטה באינפורמציה. נשמח לראות אתכם שם, להצטרף לעמוד הפייסבוק. וזהו, עד הביקורת הבאה.